היי, היי, מה צריך להביע? אני מצטער. אני לא אבהיר, אני ראיתי איך אתם מסתכלים אחד על השני. למה לא אמרת לי שאתה מכיר אותו? אני לא הייתי בטוח. היי, היי, אני מצטער. עומר, עומר, תסתובב אותי. עומר, חכה רגע. אין, חכה רגע. חכה רגע! רגע. עומר. היי. למה אתה בוכה? בגלל שאתה בוכה. תודה. למה? תודה לך. על מה? שמצאתי אותך. מה עם מיקי? מיקי הסתדר, הוא נמצא מישהו אחר. מישהו שמתאים למיקי. מה נעשה עכשיו? אני לא חוזר לבית של משוגעים.